שלום לכם גולשי וואן, כאן מצדון בלומפילד. אז למרות ההפסד הקשה 4-2 של הפועל תל אביב לקריית שמונה, האדומים ממשיכים בהכנות שלהם לקראת המשחק מול ליון, בעצם המשחק הביתי הראשון במסגרת שלב הבתים בליגת האלופות. אנחנו נמצאים כאן מצדון בלומפילד שמתמרק ומתכונן לקראת המשחק הזה. אז כאן צוות ההפקה כבר התחיל לעבוד על כל מה שצריך, הקמה של תשתיות חשמל, אינטרנט, הגברה. אתם יכולים לראות מאחוריי כבר את יציא העיתונאים הלבן שהוקם כדי לאכלס את מרבית העיתונאים שיהיו כאן, גם כמובן מצרפת ובכלל עיתונאים שיגיעו לכאן מאירופה. אז אנחנו גם סיירנו באוהלי ה-VIP, גם שמענו את ניר פרצלינה, את דובר הפועל תל אביב גבע תלם. אז בואו נשמע מה היה להם לומר, וככה תקבלו את התחושה מה קורה כאן בבלומפילד לקראת המשחק ביום רביעי. טוב, למעשה אתמול מי אחרי המשחק של שתי הקבוצות תל אביב, גם בני יהודה וגם הפועל, התחלנו להיכנס למה שנקרא שבוע הצ'מפיון ליג. נערכו פה עבודות כל הלילה, כמובן ניקיונות והתאמות. אתם כבר רואים שהשורות של העיתונאים כבר מורכבות. אוהל ה-VIP, עכשיו מאבזרים אותו במערכות הגברה, תאורה וכל מה שצריך. בתוך האצטדיון מערכות ההגברה כבר מוקמות, כדי שכולנו נהנה מהמנוע הצ'מפיון ליג המפורסם. מחר בבוקר הדברים כבר צריכים לעמוד ברמה של תאורה ומיזוג ועמדות לאוכל ועמדה של די-ג'יי ורמקולים שכבר עומדים על הדשא וכל השילוט מכוסה. וממותג, האצטדיון ממותג לגמרי במיתוג של צ'מפיונס, עמדות לעיתונאים, חשמל, אינטרנט, עד לפרט האחרון. הרמנו פה אוהל לפי תקנים שאופ"א ביקשו ולפי סטנדרטים שלהם, זה הסטנדרטים הכי גבוהים בעולם. כל הטרס הזה הולך להתעלות באוויר עם מנועים חשמליים ושלטים פה למעלה, וכל התאורה עולה לאוויר, לא יהיה פה כבל אחד על הרצפה ולא יהיו עמודים. זה התקן הגבוה ביותר, ככה בונים את המבנים הכי חכמים והכי מתקדמים בעולם היום. כל האוהל יוצב עם תאורה דקורטיבית, בצבעים, וופה, ורוד, אדום, כחול ולבן, פרחים, עיצוב, רות אלטרנטיבי, ספות מאור, הכל הולך להיות פה. בגדול אנחנו מוכנים, אנחנו כרגע מחכים לאנשי טים ואנשי וופה שנוחתים ברגעים אלה בנדבג. יגיעו לפה, יגיע גם המסעית עם הציוד שלהם, נתחיל לתלות את כל התפאורה, מה שנקרא, ועדת קישוט. די מוכנים, אנחנו מסודרים עם ליינאפ מאוד מסודר עד לביתת הפתיחה, מלווה כמובן בישיבות תיאום עם אנשי וופה, שהראשונה בהם תהיה מחר בערב, ונקווה באמת לתוצאות טובות ולמשחק טוב. המחיר נע בסביבות המיליון שקל למשחק, מהסיבה הפשוטה שעל כל קונסטרוקציה שמקימים צריך לפרק אותה בסוף המשחק, כי הסטדיון הזה משמש את קבוצות, צריך להתחשב בהם גם, ויש דברים שמבחינה הזאת לסגור כבישים או לסגור מדרכות, אין לנו אישור להעמיד אותם למשך 3 חודשים ובעצם לשתק את האזור. אנחנו צריכים להתחשב בהרבה גורמים וזה מה שמאמיס על העלויות בעיקר.